התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. ערב טוב צופים יקרים וברוכים הבאים לעוד תוכנית של ספורט פאנל. הערב נעסוק בקבוצה הכי מרתקת וסוחפת באירופה, בורסיה דורטמונד. בתוכנית היום נדון בכוכבים העולים והמצב המצוין בטבלת הבונדסליגה אל מול ביירן מינכן הגדולה. לצידי באולפן כתב השטח שלנו דור בורשטיין שיפרט על סוד ההצלחה של הקבוצה הגרמנית. לצידי נדב יעקבי, פרשן ושדרן ערוץ הספורט. ערב טוב לכם. ערב טוב. ערב מצוין. סגל שאף אחד, במיוחד באירופה, לא ספר בתחילת העונה, מוביל את טבלת הבונדסליגה. מה הסיבות המרכזיות לכך? תראה, לפני שנדבר על השחקנים המוכשרים שיש לדורטמונד ויש, אני רוצה לדבר קודם על המנצח על התזמורת הזאת, שנקרא לוסיו פברה. בין ה-61 הגיע מניס רק בעונה שעברה, תמורת 3 מיליון יורו, שזה סכום מגוחך. זה סכום שמביא אותו לשחקן צעיר. לוסיו פברה, המשחק שלו מאוד דומה ליורגן קלופ. הוא מאוד משחק התקפי, דינמי, בחלק השלישי של המגרש, מאוד התקפי. המשחק שלו מאוד שמח של בורסיה. מאוד צמוד, כן, יש להם המון מסירות אחת, קורות אחת ליד השנייה. והוא גם מאמין בטיפוח שחקנים צעירים, והניסיון שלהם הם שחקנים בוגרים. אם דיברת כבר על שחקנים צעירים, שווה מאוד להזכיר את ג'יידו סנצ'ו. כן, ג'יידו סנצ'ו הגיע העונה ממנצ'סטר סיטי. הוא לא נספר שם, ישב המון משחקים על הספסל. והוא פורח בדורטמונד, עם 6 שערים, 7 בישולים. אפשר לדבר גם על אלקאסר, שעם 12 שערים, 0 בישולים, אבל הוא מלך השערים של דורטמונד. אפשר לדבר גם על מרקו רויס, שפורח. בעצם מרקו רויס זה בעצם, אפשר להגיד, החבל שמחבר בין הקבוצה של יורגן קלופ לקבוצה של היום. זה בעצם עמוד התווך שנשאר בקבוצה. נדב, אני רוצה לפנות אליך עם עוד שאלה בנושא הצעירים. האם הקבוצה שאנחנו רואים היום על המגרש תוצאה של מערכת סקאוטינג טובה? בהחלט, אין בכלל ספק. תראו, דורטמונד לפני עשור, קצת יותר, פשטה רגל. המועדון פשט רגל בגלל ניהול לא נכון. הם אז כן הלכו על שחקנים יקרים מאוד, שזה חלק לא הצדיקו את המחירים, אבל מעבר לכך, הכניס את המועדון לבעיה כלכלית, והם הבינו שהדרך היחידה, אין להם את הכסף של ביירן מינכן, הדרך היחידה להתמודד זה באמת לגלות שחקנים צעירים, סנצ'ו זה דוגמה, ואחרים, אלקאסר, שחקן שישב על הספסל בברצלונה, חכימי, יש רשימה ארוכה מאוד, ומה שיפה בדורטמונד, זה אלה שחקנים שבמקומות אחרים לא קיבלו הזדמנות. פה הם מקבלים את ההזדמנות ויודעים לתת להם את הצ'אנס, והם מחזירים בריבית דריבית על הריבית. אם אתה מזכיר כבר את עניין הכסף, זה אומר שבעצם קבוצה כמו בורסיה דורטמונד לא יכולה להחזיק שחקנים שמתפתחים אצלה? העובדה אומרת שלא. רוברט לבנדובסקי ברגע שהפך לכוכב גדול, מיד ביירן קנו אותו. מריו גצה אותו דבר, לא משנה שאחרי זה קצת התפקששה לו הקריירה. שחקנים שעזבו אחרי תחילת ההצלחה. שדורטמונד הייתה אלופה בתקופה של יורגן קלופ, היא זכתה בשתי אליפויות רצופות, אותם שחקנים... והפסידה בליגת האלופות. נכון, אבל הגיעה לגמר, אבל אני אומר, זו הייתה קבוצה אדירה, והכוכבים הגדולים שלה לא רצו להישאר כי הם רצו להתקדם, וביירן זה התקדמות מבחינתם. וזה גם מה שיקרה עכשיו, אני מניח. אני לא רואה את סנצ'ו נשאר בדורטמונד עד סוף הקריירה שלו. אני מניח שביום מן הימים הוא יגיע, או בחזרה לסיטי, או ליונייטד, או צ'לסי או... ברצלונה, ריאל. נכון. השאלה אם שווה לשחקן כמו ג'יידו סנצ'ו לעזוב את החממה שהוא נמצא בה, כי האמת זאת חממה לצעירים. אין ספק שהם נהנים שם, מוצלחים נורא. כל העיניים של העולם נשואות אליהם. מה הם מתכוונים לעשות בינואר הזה, בחלון העברות בקיץ? איך אתה רואה את התוכניות של הקבוצה? טוב, בינואר, לפי דיווחים של ה-ESPN והפייסבוק הרשמי של דורטמונד, נמסר שהם רכשו שחקן בלם לונרדו ברדה על סך של 16 מיליון יורו ל-5 שנים. הוא מגיע מבוקה. זה בעצם מוכיח את השיטה שדיברנו עליה הרגע, שלעניינים שחקנים צעירים שהוא מאמין בהם. באמת, רואים שהם רוצים על התארים ורוצים את האליפות בכל הכוח וגם רוצים על ליגת האלופות. למרות ההצלחה המסחרת בליגה, הם לא נחים. פועלים גם בחלון העברות הזה. נדב, אני רוצה לשאול אותך על העונה הזאת. האם אנחנו מגדירים את זה כהצלחה של בורסיה דורטמונד, או שזה בעצם נפילה של ביירן הגדולה? זה גם וגם, למרות שלגבי ביירן מינכן, אני מציע להירגע. כלומר, נכון, הפתיחת העונה שלהם הייתה גרועה מאוד, אבל בתקופה האחרונה אנחנו רואים שהם חוזרים לעצמם, מסמכים את הפער, אני עדיין לא משוכנע שדורטמונד לוקחת אליפות. הפער רק שיש נקודות. בדיוק, בדיוק. זה ברור, יש עוד חצי עונה. דורטמונד היא הצלחה, נקודה. גם אם היא לא תיקח אליפות, זה עדיין הצלחה, לעומת מה שראינו בעונות קודמות. לגבי ביירן מינכן, אנחנו נחכה ונראה איך העונה תתפתח. שאלה אחרונה, פברואר הקרוב, מפגש ענקיות בין דורטמונד לטוטנהאם, הימור שלך?
שמיני גמר ליגת האלופות. כן, שמיני גמר. יהיה משחק מאוד מעניין, בעצם העובדה שגם קיין פצוע ולא ישחק. אני חושב שיהיה פה משחק מאוד מעניין, שאני חושב שבסוף יוכרע בפנדלים. נקווה שדורטמונד יקחו. אם הוא שלך נדב? יש פה אוהד. לא אוהד. לא, אבל זה בסדר. תשמעו, זה 50-50. אני חושב שדורטמונד קבוצה טובה יותר, אבל לטוטנהאם יש את העוצמה. כן יעדר במשחק הראשון, נראה אם לאלה של הגומלין הוא יחזור. 50-50, אני פה לא לוקח הימור. אני בכל זאת אלך עם דורטמונד, עם הכדורגל השמח שלה. חברים, אני רוצה להגיד לכם תודה על דיון מרתק. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא. אני רוצה להגיד תודה לדור בורשטיין על המידע, אין ספק הנורא חשוב שהבאתנו פה. תודה לך נדב ויעקב. תודה לך. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא ונספק לכם את המידע כמובן הכי טוב שיש. שיהיה לכם המשך סופה שמיני. התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי.